السيارة هذه يمين. שלנו. הרכב הוא שלי. בוא בבקשה. מה הבעיה? אין בעיה. אנחנו תקשורת, אסור לנו לבוא ברכב? אתם תקשורת? כן. ואיפה אתם? יש לי תעודת עיתונאי, אם אתה רוצה אני יכול להראות לך. יש לך אישור כניסה לאזור הזה? לא צריך אישור כניסה. יש אישור. אז זהו, איך נתנו לנו לעבור? בפתח צבאי סגור. לאף אחד לא אמר לי את זה. ممنوع ممنوع حط السيارة. עכשיו אני אומר לך, תצטרך לנסוע מפה שאנחנו נעצור אותך. בסדר גמור? אז עכשיו. What's the problem? We have to leave this area, it's a closed military zone. כי זה פתח צבאי. A what? It's a closed military zone. But we can't speak to the family? No. No. We have to go now? תגיד לה באנגלית שאם היא לא תעשה את זה, אנחנו נצטרך לעצור אותה. זה עבירה על הפקודות. You've been told now by the military that if you don't leave this location, then you will be arrested by the military. We'll go. No. Hold on. We'll go and can we get my bag? Huh? We'll get the bag and go. Okay. תודה. محمد يلا يلا. حط لك على السيارة.